היי חברים, חברות, מה שלומכם? איזה יום יפה היום, אנחנו נמצאים פה ככה בטבע, ליד הירוק, מקבלים אנרגיה לחיים. אנרגיה היא דבר מאוד מאוד חשוב בחיים שלנו. אתם זוכרים שסיפרתי לכם שאנחנו הולכים לצאת בסדרה של סרטונים שמסבירה על הפרויקט שלנו של תודה בנסיקה. אז היום אני מוציא עוד סרטון שבו אני רוצה לדבר איתכם על כמה דברים מאוד חשובים, אבל לפני כן הייתי רוצה באמת להגיד לכם תודה על המחמאות ועל הפרגון וכל ההודעות שלכם וכל מה שאתם עושים בפייסבוק, וכל ההוקרת תודה לכל אלה שעבדו איתנו בעבר ומפרגנים לנו למהלך. מה שאני רוצה לדבר איתכם היום זה לדעתי מה הם הסיבות שאנשים לא עושים משהו עם עצמם בחיים ולא יוצאים את הפריצת דרך. וכשאנחנו בנינו את הפרויקט תודה בנסיקה, איך חשבנו על זה, ובאמת רצינו לתת לזה איזשהו מענה ופתרון. אבל לפני כן, יש כמה דברים בסיסיים שאנחנו חייבים לדעת. תראו, ישנם 3 סוגים של אנשים בעולם שלנו. אנחנו חיים בכדור של 7 מיליארד, ויש לנו 3 סוגים של אנשים. הסוג הראשון נקרא M1. הם מהווים 96% מהאוכלוסייה בעולם, והם נקראים TTM, זאת אומרת, עובדים בשיטה שנקראת TTM, אנשים שעובדים trade time for money, אנשים שמחליפים זמן וכסף. בדרך כלל אנשים שהולכים, עובדים מקצוע, יש להם איזושהי עבודה, גם עובדים הרבה מאוד שנים, צוברים לעצמם איזושהי פנסיה, מעין ביטחון והכל בסדר. אבל בעידן החדש והמודרני, בעידן הקפיטליסטי, אותם 96% כבר לא חיים באותו מקום בטוח, וכבר לא נמצאים באותו מקום של הפנסיה, ולכן הם מחליפים זמן בכסף, והם ממש לא מחזיקים את הקפיטל העולמי. הסוג השני נקראים M2, הם 3% מהאוכלוסייה, אלה אנשים כישרוניים, מוכשרים, שחקני כדורגל, סופרים, אומנים, כל מיני אנשים שיצרו איזשהו משהו מסוים וקיבלו עליו דיבידנדים כל החיים ועובדים איתו. הסוג השלישי נקראים M3 והם מהווים 1% מהאוכלוסייה בעולם. הם נחשבים עשירי עולם. עשו עליהם מחקר, איך הם יהיו אנשים עשירים, מה גרם להם להיות אנשים עשירים, איך הם הגיעו להיות במקום הזה של 1% מהאוכלוסייה בעולם. ומה שגילו אצלם זה שאין להם דם כחול ואין להם שום קשר, זה לא משנה מה החינוך ומה ההשכלה שלהם או מאיזה בית הם הגיעו, ההפך הוא הנכון. רוב האנשים העשירים בעולם הגיעו ממצוקה או משכונות עוני, אין להם איזושהי השכלה מיוחדת. יש להם 2 דברים עיקריים. הדבר הראשון שיש להם זה היכולת לזהות הזדמנות עסקית ולקבל החלטה מהירה. הדבר השני, הם הבינו שהכלכלה העולמית משלמת על ערך ולא על זמן, ולכן הם הכניסו את עצמם מה שנקרא MSI, זה אומר Multi Source of Income, וזה אומר מעין ריבוי מקורות הכנסה שמנותקת מהזמן. אני רוצה לעבוד היום באיזשהו מקום שאני יכול להוציא מעצמי את המקסימום ולהיות שם. הדבר הנוסף, מעבר לאותם 3 סוגים של אנשים, יש עוד דבר אחד. מחקר שנעשה לאחרונה גילה שאנשים שנמצאים בתרבויות ארגוניות, בין מקומות עבודה, שבמקומות העבודה משקיעים בהם, מפתחים אותם, מלמדים אותם, לוקחים אותם לסמינרים, לסדנאות, בונים להם הוואי חברתי, הוואי של התפתחות ועשייה, אנשים שהתרבות הארגונית שאיתה הם עובדים מכניסה אותם את עדר של למידה והתפתחות ושיפור מתמיד ואינסופי, אלה אותם אנשים שהם מאושרים במקום העבודה שלהם, הם צומחים במקום העבודה שלהם, הם מתפתחים במקום העבודה שלהם, הם מייצרים תוצאות מדהימות, אם זה במיוחד בעולם המכירות, שזה עולם מאוד מאוד דומיננטי, ומגלים שאותם אנשים שנמצאים במקומות האלה מצליחים להוציא מעצמם את המקסימום, ואפילו לצאת מהקופסה ולהיות ממש יצירתיים. למה? למה זה קורה? ולמה כשאנחנו בוחרים לעצמנו מקום עבודה, או מקום שבו אנחנו רוצים להיות משויכים אליו ברמה עסקית, אנחנו רוצים להיכנס לתרבות ארגונית שמעודדת את מה שדיברתי כרגע. למה זה קורה? אנחנו בעל חיים חברתי. we are social animals. אנחנו חיים במשפחות, בקהילות, במועדונים, מועדון מכבי חיפה, מועדון בית"ר ירושלים, מועדון הספורט, מועדון השייט. אנחנו חיים בקבוצות, בכל מיני קהילות כאלה ואחרות. בגלל שאנחנו בעל חיים חברתי, ומערכת ההפעלה שלנו מחפשת מערכות הפעלה נוספות, כי אנחנו בעל חיים חברתי, אנחנו רוצים להיות באיזושהי תרבות או סביבה שתגרום לנו להרגיש סייף, בטוח. אתה רוצה להיות במקום שבו אתה יכול להיות מי שאתה, שאתה יכול להתפתח, שיש לך את היכולת לטעות, ללמוד ולתקן. אתה לא רוצה באיזשהו מקום עבודה שאתה מסתכל אחורה, מי בא אליי, מי עושה לי, מה קורה איתי, מה יכול להיות איתי. וזה משהו שמאוד מאוד חשוב בבחירות שלכם לחיים. אנחנו בתאריך, במפגש שאנחנו עושים החודש, שיש לכם פה בתאריך למטה, בלינק שמצורף למטה את התאריכים, אנחנו למעשה נסביר לכם על איך חשבנו בפרויקט שלנו, בחברה שלנו, לתת לזה מענה ולגרום לכל אחד ואחת מכם שבאמת רוצים לעשות שינוי, שבאמת רוצים להרוויח כסף, שבאמת רוצים לעשות משהו אחר, של לצאת מאזור הנוחות וליצור איזשהו שינוי כלכלי ואישי ומנטלי,
אנחנו נסביר לכם איך אנחנו בפרויקט שלנו נתנו מענה לכל הדברים האלה, ואיך אתם באמת מגיעים למרחב שאומר לכם הגעתם הביתה. אני אשמח לראות אתכם. תודה רבה לכם שוב, חברים אהובים שלי. יש לנו פה למטה את הלינק, אני עדיין לומד לעבוד עם כל המצלמות האלה, אבל זה משהו שאני צריך לדעת לעשות, אז אני מודה לכם על הפרגון, אוהב אתכם מאוד. איתמר.